מי ששומר אותך על הלכה, ואני נגד הבן בן של הצהר, מפני מה אתה חושב עם מי, רק אתה מסתבר על הלכה אלי! ואני רואה את המשפטית לממשלה! סרבנים, אנרכיסטים, בושה, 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 בושה. אני יודעת בדיוק, אתם ממש כמוני. אתם האנשים שאוהבים את הארץ הזאת ברמה שגורמת לעיניים שלהם לדמוע בכל פעם שרק חושבים על זה. אנחנו לא נוותר, לא נוותר, לא נוותר, לא נוותר. Bye.